היי, אני אלנה מיינארט וזה אוסף של הסרטונים המובחרים מהערוץ שלי. מקווה שתהינו, התחלנו. והיום אני הולכת לפתוח את הפיצריה שלי. יותר נכון, אני הולכת לעזור לנהל את הפיצריה לחמוד הזה. תראו, הוא הגיע בבוקר למשמרת שלו, קרא לפאפה לואי, כלומר לבעל הבית, וגילה שהוא לא נמצא. הוא עזב, הוא נסע לחופשה. אבל ללקוחות לא ממש אכפת להם מהחופשים שלו. אז אנחנו ננסה להציל את הפיצריה. אז הנה, זה תוספות. כאן אנחנו הולכים לאפות את הפיצות. וזה שולחן חיתוך. אוקיי, לא מסובך מדי. אז רגע. אבל זה שעמד שם בתור, זה היה גבר אחר, אני זוכרת אותו. טוב, בסדר, בואו ניקח את ההזמנה הראשונה שלנו. אז אני רוצה בבקשה 4 חתיכות של פפרוני, ותחתיכי לי את הפיצה ל4 חתיכות. אוקיי. תכלס, זה ממש דומה למשחק של המבורגריה של פאפה לואי. אז אתם רואים איזה איש עסקים מוצלח? יש לו כמה מסעדות. קיצור, אנחנו שמים 4 פפרונים, ואתם מראים לי כאילו איפה לשים אותם, ואם אני לא מסכימה, אם אני חושבת שככה זה יותר יפה. יאללה, שמים את הפיצה בתנור, וצריכים לחכות, וואו, צריכים לחכות די הרבה זמן. אוקיי, עכשיו צריכים לחתוך אותה, כן? אין בעיה. אין בעיה, אנחנו מומחים בזה. הנה, אתם רואים, חתכנו את הפיצה ל4 חתיכות. ובואו ניתן אותה ללקוח. נו, מה אתה אומר? מה אתה אומר? אומר, אחלה פיצה. ברור שזה אחלה פיצה. כי עוד לא הספקתי להרוס אותה. או, סליחה, עוד לא הספקתי להכין אותה לפי המתכון שלי. כי אני יודעת מה יותר טעים. אז מה אתה אומר לי? מה אתה רוצה שאני אשים לך? אתה רוצה שאני אשים לך 8 פרוסות? בסדר, נחתוך אותה ל4 משולשים. למרות שאני חושבת שלאכול משולש ענק כזה זה לא כזה נוח, אבל אוקיי, בסדר. ולמה יש לי פה רק פפרונים? ומה אם אני רוצה לשים לו שם אננסים, פטריות, זיתים, תמנונים ועיניים של דגים? אמרתי לכם, יש לי מתכונים מיוחדים שלי. או, וזה השלב שאני הכי לא אוהבת. כשצריכים לאפות את הפיצות. טוב, בסדר. כמעט מוכן, כמעט מוכן. אז יאללה, חותכים אותה. רגע, איפה הפיצה? איך אני מעבירה אותה לשם? תראו, היא ממשיכה להתבשל! אימאלה, סליחה? זה בסדר אם הפיצה שלך תהיה קצת שרופה? לא אכפת לך? כי באמת כמעט תשריפה, אימאלה, נו! נו, איך אני מעבירה אותה לשולחן אחר? יואו, היא נתקעה! הופ, בסדר! הצלחנו! זהו, מה שנשאר זה לחתוך ל4 חלקים. יאללה, 1, 2, 3. כמה חלקים יש לנו כבר? 1, 2, 3, 4, יופי! כלומר, מוכן, הנה, בבקשה, תהנה מהפיצה שלך. הוא קצת מאוכזב, אבל בכל זאת השאיר לי טיפים. אמרתי לכם, במסעדה שלנו יהיו הרבה הפתעות, כי לעבוד לפי כל הנהלים זה די משעמם. זה מה שהרווחנו ביום הראשון שלנו, $7. אז יאללה, היום השני. בבקשה, אתם מוזמנים לבוא, אני זוכרת אותך, כן, אני זוכרת אותך. וכנראה שכל יום אתה אוכל בדיוק אותו דבר, כי זה מה שהכנתי לך אתמול. הנה, כל התוספות! אז הוא ביקש 4 פפרונים, ומה זה? זה חתיכות של בשר כאילו? בשר טחון? זה פטריות, סבבה. זה גמבה, בצל, זיתים, וזה אנצ'ובי! איכס, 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 טוב, בסדר. תכלס, הוא ביקש מאיתנו לשים לו רק את הפפרונים האלו. אבל רציתי לבדוק את כל התוספות. אז יאללה, שמים את הפיצה בתנור. אולי יש עוד איזה לקוח? שלום, בוקר טוב, מה העניינים? מה שלומך? וואו, אז הוא באמת אוכל אנצ'ובים? בסדר, בסדר, הבנתי אותך. טוב, אז תעמוד שם בתור. עכשיו נאכיל לך את הפיצה המושלמת. יו, למה הדגים האלו נראים כל כך מתים? אולי כי הם באמת מתים? טוב, רצית 8, קיבלת 8. יש עוד איזה מישהו בתור? לא, אין שם אף אחד. טוב, את הולכת לתנור. אימאלה, אימאלה, הפיצה הראשונה כמעט נשרפה לנו. אבל לא נורא, הספקנו להוציא אותה מהתנור, אז הכל בסדר. הנה, חותכים אותה ל8 משולשים. Finish order. אבל זה של הגבר הזה! לא שמתי לב! אבל תכלס הוא אומר שהכל בסדר. אז של מי הפיצה הזאת? אימאלה! אז כנראה שהבחור הראשון הזה הולך לאכול את הפיצה הזאת
עם אנצ'ובים, ולא עם פפרוני כמו שהוא ביקש. טוב, אין מה לעשות. אנחנו רק לומדים, כן, אנחנו רק לומדים לעבוד כאן. הנה, בבקשה. כן, אני יודעת שזה לא בדיוק מה שביקשת. ורואים שהוא די שונא אותנו. הוא לא השאיר לנו טיפים. ורוב הסיכויים שהוא גם לא יחזור למסעדה שלנו. יואו, איזה קול אתה, אימא, לא, איזה קול. טוב. זה כיף שעדיין יש לנו לקוחות. הבנתי, הבנתי אותך. אז אתה רוצה שאני אשים לך פפרונים? בסדר, ומה איתך? מה אתה רוצה? מה זה בכלל? זה בצל? נראה לי שזה בצל. טוב, בסדר, עכשיו נבדוק, עכשיו נבדוק. ונתחיל דווקא מהבצל הזה. הנה, מק פיצה. רצית שישה? או שהתכוונת לזיתים? הוא התכוון לזיתים. אבל מה, סתם פיצה עם זיתים? כאילו זה מה שאתה רוצה, ועל כל הפיצה אתה רוצה רק שישה? תקשיב, זה לא הגיוני, זה לא יצא לך טעים, תסמוך עליי. אז אם אתה רוצה פיצה עם זיתים, תאכל פיצה עם זיתים. הנה, אתה רואה? נעשה לך פה פס כזה, פס זיתים, ונקרא לפיצה הזאת הכביש השחור. כי זה באמת נראה כמו כביש, כן? כן אפשר לזהות כאן כביש. זהו, אז שמים אותה על התנור וחוזרים להזמנה השנייה. מה רצית? רצית פפרוני, טוב. הבנתי אותך, יאללה. לא אכפת לך אם אני אסדר לך אותם כאן באמצע? רצית 8? קבל 9. אחרת זה לא יראה כמו מרובע. לתנור! זה כבר מוכן? זה כבר מוכן! ולחתוך אותה 4 חתיכות. אז נחתוך את הכביש הזה באמצע, ועוד 2 חתכים נעשה בצדדים, כך שיהיו 2 נתיבים. אבל רגע, זה של הזיתים. הבנתי, אז כנראה שבפעם שעברה התבלבלתי בין הפתקיות. נו, מה אתה אומר? נו, למה התעצבנת? מה יש לך? שמתי לך הרבה זיתים, חתכתי לך אותה 4 חתיכות, אפילו קראתי לפיצה שלך כביש שחור, אימאלה, זה כמעט שרוף. טוב, הפעם לא הולכים להשתולל יותר מדי, הפעם באמת פשוט נחתוך לו את הפיצה המסכנה הזאת. ל4 משולשים, בדיוק כמו שהוא ביקש. ותכלס, ההבדל היחידי כאן זה שהוספתי לו חתיכה נוספת של פפרוני. ראיתם, אומר סבבה. השאיר לי קצת טיפים. טוב, אבל עכשיו בואו ננסה לעשות הכל כאילו יש לנו פיצריה נורמלית. כלומר, נעשה הכל לפי הסדר. לא נשתולל יותר מדי. ולמה אנחנו רוצים לעשות את זה? כי אני רוצה לבדוק כמה כסף אנחנו הולכים להרוויח. אז הנה, ביקשת 4 חתיכות של גמבה, ולשים לך אותן רק על החצי הזה. שמנו, מעבירים את הפיצה לתנור. יש עוד מישהו בתור? לא, אין פה אף אחד. איזה בסה? איזה בסה שאף אחד לא מצטרף אלינו. ואתם יודעים למה זה הכי מבאס? כי אתם רואים כמה זמן אנחנו צריכים לחכות. הוא אוהב פיצה שרופה. נו, עדיין אין פה אף אחד? איזה בסה? תגיד לי, למה אני לא מצליחה לדבר עם הלקוחות שלי? הנה, הנה, עוד אחד, עוד אחד! איזה קטע שחזרת אלינו! אז כן, אני זוכרת אותך, זה אתה, איש פפרוני. אני זוכרת מה אתה אוהב לשים מהפעם שעברה. הנה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לתנור! נו, תראו, זאת היא כמעט מוכנה. יש עוד מישהו בתור? לא, אין פה אף אחד. אז בסדר, פשוט מחכים, פשוט מחכים. עדיין אין פה אף אחד, אז חוזרים לתנור. זאת היא כמעט מוכנה, הנה עוד כמה שניות, עוד כמה שניות ונחתוך אותה. זאת היא גם מוכנה. רגע, רגע, אני צריכה לחתוך אותה ל6 חלקים. הנה, הנה, חתכתי, לא, זה לא זאת היא. אימאלה, זה לא זאת היא, התבלבלתי, לא התכוונתי אבל. טוב, אין מה לעשות, אין מה לעשות, הנה. כן, אני יודעת שביקשת 4 חלקים. יופי! הוא מרוצה! מצוין! אבל עדיין נכשלנו עם הפיצה השנייה, אתם רואים? רצינו לעשות הכל לפי הסדר, ובסוף, כמו שאתם רואים, הכל הלך לא לפי התכנון. טוב, מקווה שהפעם אני בכל זאת אקבל את הטיפים שלי, נו? זה בסדר? טוב לך? כן, אני יודעת שהיא קצת צרופה, אבל לא בהרבה. התבלבלתי קצת, קורה. אני רק מתחילה לעבוד כאן. יש מישהו בתור? כן, זה אלה. זה שואב לשים רק 4 פפרונים, והסבא, יאללה סבא, מה אתה רוצה? אנצ'ובים, בסדר, הבנתי אותך. וקוראים לו וואלי. טוב וואלי, אל תדאג, עכשיו אני הולכת לפרגן לכם. אבל הוא היה הראשון בתור, מספר 3. מספר 3 מקבל 4 פפרונים, שולחים את הפיצה הזאת לתנור, ומה עם ההזמנה הרביעית? שמים אנצ'ובים, והדגים האלה עדיין לא נראים ממש חיים. טוב, בסדר. תכלס, לא כזה נורא. יופי, הפיצה הזאת מוכנה?
וזה, כן, זה זה של הבחור עם פפרוני. יופי, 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 חתכתי לך אותה. Finish order. סיימנו, סיימנו עם ההזמנה, שלם לי כסף, כל הכבוד לי. נתן לי $2. אבל הפיצה של הסבא נשרפה, לא, היא לא נשרפה. אתם רואים איזה קטע? אז הפעם באמת הצלחתי לעשות הכל בדיוק מה שהם ביקשו. הנה, הנה. עכשיו גם אתה הולך להיות נורא מרוצה. נו, נו, צדקתי? כן! אומרים שיש לנו שירות כמעט מצוין. כמעט. כך 89%. אבל זה די קרוב ל-100. וכמה עשינו היום? $10. ו-14 טיפים? אחלה! אתם רואים, עכשיו לפחות הוא מרוצה. ויש לנו לקוח חדש, קוראים לו ביג פול. טוב, ביג פול, אתה מוזמן. הנה, היום הרביעי. הנה, זה אתה, אז יאללה, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שאני אשים לך חתיכות של בשר ולחלק את התוספות לשני חצאים? תקשיב, מה אני יכולה להגיד? יש לך בקשות די מוזרות. אז 4 חתיכות של בשר, 4 חתיכות של בצל, וזמן האפייה די ארוך. בסדר, יופי, חזרת אלינו. אתה מכיר את ביג פול? עכשיו כשתעמדו בתור תספיק להכיר אותו. כן, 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 זה אתה עם זיתים. אל תדאג, היום אנחנו לא הולכים להשתולל, בכלל לא. הנה, אתה רואה? פשוט נשים לך דג אחד ונשלח את הפיצה לתנור. יש עוד מישהו בתור? אין פה אף אחד. יופי, יופי. זאת היא עדיין לא מוכנה, זאת היא כמעט מוכנה, ועדיין אף אחד לא יצטרף אלינו. בסדר. טוב, הנה, זאת היא של זיתים מוכנה. חותכים אותה ל4 משולשים. מביאים אותה ללקוח האהוב שלנו. תכלס הוא די מרוצה. כן, הוא אומר שרציתי זיתים, אבל לקבל אנצ'ובים זה גם אחלה דבר. אבל כמה זמן היינו צריכים לבשל את הפיצה הזאת? קצת פחות ממה שבישלנו, אבל לא בהרבה. מוכנים? עכשיו נחתוך אותה. ולמה כשחותכים אותה בפנים זה נראה כמו דם? כן, אני יודעת שאמור להיות שם רוטב עגבניות, אבל הוא נראה אשכרה כמו דם. יופי, סיימתי. נו, איך הפיצה שלי? איזה מבסוט! יש עוד מישהו? כן, יש פה עוד 2 אנשים. זה קינסלי! קינסלי שאוכל פפרוני! טוב, בסדר, בסדר. הבנתי. הבנתי שאתה אוהב פיצה לא כשרה. יש פה עוד לקוחות! אימאלה, אימאלה! אנחנו צריכים להזדרז. כן, זה אתה עם הגמבות שלך. אני זוכרת מהפעם שעברה. אתה לא צריך כל פעם להסביר לי מה אתה רוצה. ומה בשביל לך? היא אוהבת פטריות. זהו? זה כל מה שאת רוצה? אין בעיה. וכנראה שנמאס לנו מהלקוחות שלנו. תסתכלו, שמנו את השלט על closed, על סגור. זהו, עכשיו אף אחד לא הולך להיכנס לפה. ונתחיל מהגמבות. אתם יודעים למה? כי הוא אוהב את הפיצה שלו שרופה. ואגב, מה יקרה אם לשרוף אותה לגמרי? כלומר, אפשר להפוך פיצה לפחם? שאלה מעניינת, מאוד. אז זה מה שנבדוק, ואני כבר יודעת שהוא לא יהיה מרוצה מההזמנה, אז אני לא הולכת להסתבך עם תוספות, אני לא הולכת לבזבז יותר מדי כסף עליו. אז הנה, שהפיצה הזאת תחכה לי כאן. מי היה מספר 3? או, זה עם פפרוני. טוב, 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 אני זוכרת. אני זוכרת שאת אוהב הרבה פפרונים. הנה, בבקשה. שמתי לך כל מה שביקשת, כלומר, שמתי לך רק פפרונים. וזה פיצה עם פטריות. לא הכי טעים, כלומר לא, אני אוהבת פטריות בפיצה ממש, אבל אני אוהבת לשים אותן יחד עם שאר התוספות. טוב, זאת היא כבר מוכנה, ולא צריכים להחליף פתק. הנה, זה. חותכים אותה ל4 משולשים, ומביאים אותה לקינסלי. קינסלי, מה אתה אומר? מה העניינים? מה קורה? למה אתה לא מרוצה? עשיתי הכל לפי מה שביקשת. שמנו לו שם 8 פפרונים. זמן האפייה היה לא כזה ארוך. אבל ראיתם? יצא לו מרוצה. טוב, זאת עם פטריות גם רוצה 4 משולשים. אין בעיה. אין בעיה. כמו שאני תמיד אומרת, בבקשה, קוראים לה ריטה. טוב, ריטה, מה דעתך? היא אומרת אחלה. היי, זו לקוחה כיפית, אתם רואים? לא מתחילה להתלונן, לא מתחילה להתבכיין. פשוט אומרת תודה רבה ומשלמת כסף. הסוג הכי טוב של הלקוחות. טוב, כמעט מוכן. כי כמו שאתם זוכרים, אנחנו רוצים לשרוף אותה. אנחנו רוצים לבדוק מה יהיה כשהשעון הזה יגיע עד הסוף. והפיצה הזאת כבר דומה לפחם. לא, רגע. אבל אני רוצה להחזיר אותה לתנור. תחזירו לי את הפיצה הזאת. סתם, בטעות לחצתי עליה. טוב, אבל נחתוך אותה כמו שהוא ביקש. 6 משולשים, וההזמנה שלך מוכנה. נו? איזה עצבני! נדמה לי שזאת הפעם הראשונה כשמישהו עד כדי כך התעצבן עליי. ותראו, אומרים לי שאני מומחית בחיתוך, אבל די גרועה בתוספות.
תקשיבו, אתם מוזמנים בעצמכם להכין פיצות. כאילו, מה זה הקטע הזה? כולם מתלוננים. אף אחד מהם לא עוזר לי. ואיזה חמוד, הוא לא מתייאש. הוא ממשיך לקבל לקוחות. הוא ממשיך להכין פיצות בשבילם. אבל לדעתי לכולם מגיע יום חופש. אז בואו נשחרר את החמוד הזה הביתה. ואני ממשיכה לעבוד במשטרה. כן, כבר מזמן לא הייתי במשמרת. אז מה עניינים? מה קורה? היא 100% רוצה לעבוד עליי, כי כולם במשחק הזה מנסים לעבוד עליי. אבל תכלס רואים שהיא נראית בסדר גמור. אגב, יש לה חולצה ממש דומה לחולצה שלי. טוב, בינתיים היא נראית תקין. כלומר, היא לא משקרת לי. זה בדיוק התמונה שלה, מספר הרכב תואם. מה עם הבגאז'? תכלס יש לה כאן כמה קרטונים. היא בטח עוברת דירה. אוקיי, בסדר, הנה, יש פה עציץ, ספרים ומטף. בסדר, שיהיה. אז עכשיו אנחנו יכולים להחליט האם כדאי לנו לשחרר אותה או לעצור. טוב, מאמי, סי הביתה. אני מאוד מקווה ש... רגע, מי זה מגיע עכשיו? Oh my God! אני מכירה אותך! אבל הכנסתי אותו לכלא כבר, בפרק הקודם. ומה, אתה עדיין במסכה? אתה עדיין לא רוצה להוריד אותה? טוב, בסדר, זה באמת המספר. הבגז שלך הוא לא ריק. ורואים שחטפו אותו. בסדר, נשחרר אותך, אל תדאג, הכל יהיה בסדר. רק אל תבכה, הנה, איזה רק לאן ברחת? ראית, הוא פשוט קפץ וברח. בלי לצעוק, בלי להתעלף, כלומר, בלי להרגיש שום לחץ. כאילו, פשוט יצא מהבגש, קפץ והלך. טוב, לא יודעת למה ציפית, אבל אתה הולך לכלא. כן, שמנו עליך עזיקים, קיבלנו את המשכורת שלנו, ו... גם כמעט קיבלנו סכין. מעניין, מה אנחנו הולכים לעשות איתה? לחתוך לחם? אז אתם אומרים שעכשיו הגיע הזמן לשפר את העיצוב, כן? אוקיי. בואו נקנה מיטה. יש לי פה מיטה בתחנת משטרה, יש לי מיטה? איזו עבודה קשה יש לנו, היא מלא. אתם רואים, לפעמים אנחנו צריכים להישאר כאן. או שאני גרה בעבודה, גם יכול להיות, כי אף פעם עוד לא הלכתי הביתה. ויש לי עוד 925 דולרים, וזה לא מספיק כדי לקנות שולחן עבודה. אז חוזרים לעבוד. יאללה, אתם מוזמנים לבוא. היא לא נראית חשוד, היא כן נראית חשוד. היא נותנת לי שוחד, וחושבת שאני אקח אותו. אבל אני לא אקח אותו, אבל כן לקחתי אותו, לא רציתי לקחת אותו. אבל ראיתם, היא אשכרה הכניסה לי את הכסף הזה לארנק. אבל סליחה, את לא עוברת, כן? את הולכת לכלא. אבל תודה רבה שנתת לי כמה שטרות. כי עכשיו אני כן אוכל לקנות שולחן עבודה. וסוף סוף נתנו לי סכין, אז מה אנחנו הולכים לעשות איתה? עכשיו נבדוק. אז ברוכים הבאים, אני לא מכירה אותך. יש לך שיער סגול? ולמה צבעת גם את הזקן? אז קוראים לו וושינגטון. בסדר, אתה נראה בדיוק כמו בתמונה. המספר שלך בטוח לא תקין. מה עם הבגש? תפתח את הבגש, הוא ריק. אבל מה עוד אנחנו יכולים לעשות איתך? רגע, יש לו מעיל. כלומר, רוב האנשים מגיעים לפה במעיל. אבל מאז שיש לי סכין, יש מצב שאני יכולה לחתוך אותו? כן, לא! הייתי בטוחה ב-100% שאנחנו הולכים לחתוך מעיל, כי חשבתי שהוא מחביא במשהו. אבל לא, אנחנו הולכים לחתוך כיסא, אנחנו הולכים לחתוך מושב. גם את השני? נדמה לי שהוא יהרוג אותי. אם אנחנו לא נמצא כאן שום דבר, אבל מצאנו כסף. אז מה, ניסית להבריח אותו? ניסית להבריח אותו? תשמע, למרות שהיית די נחמד, אתה גם הולך לכלא, כן? ותודה רבה ששילמתם לי את המשכורת שלי. אז עכשיו אני כן אוכל לקנות שולחן עבודה. איפה? הנה. ב-$1,000. תעמדי עליו. נפלא. אחלה שולחן. אז תקלו, זה בדיוק מה שחסר לי, הליכון. אמרתי לכם, כנראה שאני גרה בעבודה. יאללה, עוד משמרת אחת. אתה נראה בדיוק כמו הגבר הזה שעכשיו לפני שנייה ניסה להבריח כסף. ברצינות, זה אותו בן אדם, רק יש לו מעיל אחר. טוב, בסדר, אתה כן נראה כמו בתמונה. עגיל, כי ככה קוראים לו. זה באמת מספר הרכב שלך, מה עם הבגש, בואו נפתח אותו. בסדר, הוא ריק. אז סע הביתה ותפנה את המקום. יש עוד מישהו בתור. וכאן רואים שזאתי כן מנסה לבלבל את הראש. מאמי, את בכלל לא דומה לבחורה הזאת שבתמונה. א', יש לך עיניים בצבע חום, ולזאתי יש עיניים כחולות. כן, כמובן יש מצב שהיא שמה עדשות. עדשות מגע שמשנות את צבע העיניים. וגם יש מצב שהיא שמה פאה. אבל רוב הסיכויים שהיא פשוט מנסה לעבוד עליי. מספר הרכב הוא כן בסדר, הבגאז' הוא גם בסדר.
אבל יאללה, בואו נחתוך לך את המושבים. בואו נראה מה את מנסה להסתיר מאיתנו, זרק. הגב הזה, זה שקיות עם רעל? או שזה פצצות? נו, ממה נלחצת? ממה נלחצת? מזה שאת הולכת לכלא, כן? אז ברוכים הבאים. בהצלחה שיהיה לך. עוד מזכורת אחת. תודה רבה. ועכשיו לוקחים אותנו למקום חדש. אז עכשיו אנחנו צריכים למדוד מהירות. בסדר, בסדר. אתה נוסע במהירות של 35, 50, לא, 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 לא. ראיתם, פשוט יעפתי אותו מהכביש. רציתי רק לעצור אותו. כדי, אחר כך לפסול ממנו את הרישיון. אבל בסוף פשוט יעפתי אותו מהכביש. תכלס זה גם עובד. וחזרנו למשמרת הרגילה. שלום, let's dance officer. בואו נרקוד. תקשיב, אני לא רוצה לרקוד. מה עם מספר הרכב? בסדר גמור. מה עם הבגאז'? יש לו כאן בנות! אז מה, הוא כאילו הציע לי לרקוד יחד איתן? נראה לך שאני הולכת לרקוד עם הבנות האלו? יש לו גם פה כספת! בסדר. וטוב שאמרו לנו מהו הקוד. 517, אז איפה השבע? הנה השבע. איזה חמוד! חשבתי שיהיה שם דינמיט ושאנחנו עוד מעט הולכים להתפוצץ, אבל לא, היה לו דומי בכספת. עופו מפה, אתם לא נראים מסוכנים. כן, קצת מוזרים, אבל בטוח לא מסוכנים. אז מי יהיה הבא בתור? רגע, זה הבנות האלו! לפני שנייה הם רקדו יחד עם הגבר הזה, אבל מה קרה לכם? עכשיו רואים שהוא הולך למות. ומה, אני כאילו צריכה להציל לו את החיים? אז יאללה, לוחצים על הירוק. היי, זה רקדנים, תקשיבו, זו באמת משפחה די מוזרה, הם כל הזמן רוקדים. וגם שמים דובים בכספות. סתכלו מה קיבלנו, זה צינור. אז יאללה, מי יהיה הבא בתור? אתם מוזמנים להיכנס. הלפ, אומייגוד! אז איך אני אעזור לך? תקשיבי, האוטו שלך עלה באש, ואת רוצה שאני אכבה לך אותו? בסדר, טוב שיש לי מים. ואני גם מאוד מקווה שהאוטו שלה לא יתפוצץ, וואלה, הצלחנו לכבות אותו! ולמה היא קופצת? ראיתם איזה מצב רוח יש לה? כאילו, לא אכפת לה שנשרף לאוטו. העיקר שהצלחתי לכבות אותו. ותראו, יש לי מספיק כסף כדי לקנות הליכון. יאללה, קונים הליכון. ומה יהיה הדבר הבא שאנחנו נוכל לקנות? ארון. פשוט ארון, כן? בסדר, בואו נשים פה את כל הכסף שיש לנו כבר. אז נשאר לנו רק 425. ותכלס נעשה את זה צ'יק צ'אק. עוד כמה משמרות ואנחנו מסודרים. ברוכים הבאים. אני מכירה אותה. זה זאתי מהתמונה, זוכרים? מישהי ניסתה לשכנע אותי שזו היא. אז יש מצב שזו החברה שלך? אם כן, אז יש מצב שתצטרפי אליה. ביחד תלכו לשבת בבית סוהר. 100%! ראית מה היא שמה בבגאז'? והסתכלו, כתוב לי שאני קודם כל צריכה לחתוך את הכבל הזה בצבע סגול, אחרי זה את הירוק, ואחרי זה את הצהור. אבל מה יהיה אם אחרי שחתכתי את הסגול, אני הולכת לחתוך את הצהוב? הדינמיט הזה הולך להתפוצץ? לא, לא הולך להתפוצץ. חבל! כי רציתי לעשות פה מסיבה על האש. אבל תכלס, חוץ מהפצצה, הכל היה בסדר איתה. הרישיון היה תקין, גם מספר הרכב. אז יאללה, את יכולה לחזור הביתה. תודה רבה! You made the wrong choice! אוקיי, עוד משאית אחת. וואלה, מה קרה לעין שלך? מה אתה פיראט כאילו? פיראט גבריאל, נשמע לא הגיוני. טוב, גבריאל, מה עוד אתה הולך לספר לי? שמספר הרכב שלך תקין, אתה גם נראה תקין, ומה יש לך פה במשאית? יש לך פה מחבל, אבל אנחנו יודעים מה צריך לעשות. כבר עצרתי אחד כזה, אז הנה, one shot, one kill. ראית מי השוטרת הכי תותחית כאן? תראו, קיבלנו הודעה. אמרו לנו שאם אנחנו פוגשים בן אדם במסכה, אנחנו צריכים לעצור אותו. כאילו, אם לא היו אומרים לנו את זה, זה לא היה נשמע הגיוני. טוב, מקווה שאתה לא הולך לנסות להרוג אותי, כי ראיתי שגם לך יש מסעית. אבל בינתיים אתה נראה בסדר גמור, גם מספר הרכב. אז מה אתם אומרים, מה יש לו בבגאז'? עוד מחבל אחד, או שאולי כספת עם דובי, כמו שהיה לאחד האנשים הקודמים. יאללה, פותחים את הבגאז', יש לו פה קרטונים, בסדר. בסדר, זה עציץ, ספרים, הכל נפלא. אוף. תודה רבה שלא רצית להרוג אותי. באמת תודה. זה מה שאומר משמרת עברה בשלום. רגע! זה אתה במסכה. אמרו לי לעצור אותך. תקשיב, אמרתי לך כבר כמה פעמים שאם אתה שם מסכה זה נראה די חשוד. אפילו אם הבגאז שלך נראה ריק. טוב, הוא לא נראה ריק. יש לו כאן ספרים, עציץ ומחבת. אבל אתה עדיין נראה די חשוד. ואני מתנצלת, אבל אתה הולך לבית סוהר.
ביי ביי. אז היום כולם הלכו לכלא, במיוחד הגבר הזה, בשם ג'ונסון. והסתכלו למה מחפשים אותו. הוא גנב לאחות שלו בובה וברח. וואלה, זה באמת סיבה רצינית מספיק כדי לעצור בן אדם ולהכניס אותו לכלא. שלום, איך קוראים לך? קיילייקט? כאילו, זה השם שלך? יאללה, את באמת דומה לעצמך, מה יש לך בבגאז'? יש לך פה סתם בובות קרטונים וכדורים? לא משהו רציני, לא משהו מסוכן. מה עם מספר רכב? זה לגמרי. אז בואו נעצור אותך. את רצינית? כאילו, כן, אני רצינית, כי למה לא? אני לא אוהבת כשמעבירים דובים בבגאז'. סתכלו, המשחק לא נותן לי לשלוח אותה לכלא. הוא רוצה שאני אשחרר אותה הביתה, אין בעיה, טוב. את יכולה ללכת. שלום. או, זה הגבר הזה! זה שגנב בובה. אבל רגע, הוא כן נראה בדיוק כמו בתמונה, אבל אמרו לנו שאנחנו מחפשים מישהו בשם ג'ונסון. אז בסדר, מספר הרכב שלך הוא בסדר גמור. אתה נראה די דומה לעצמך, אבל אתה גם די דומה למישהו שאנחנו מחפשים. אז איפה הבובה? איפה הבובה ולמה אנחנו רוצים לעצור אותך? זהו, מצאנו אותה, והיא די דומה לאנבל. לבובה המקוללת הזאת שאורגת אנשים. אז אנחנו יכולים או לעצור אותו או לשחרר. תכלס מבחינתי שילך הביתה, כאילו בסדר. הוא לקח בובה מאחותו וברח, כאילו קורה. תגידו למי שיש לו אחים ואחיות, האם אף פעם לא לקחתם מהם דברים? אז מה כאילו בגלל זה עכשיו צריכים להכניס אתכם לכלא? אתם מבינים למה שחררתי אותו? וואו, סתכלו איזה סקין מציעים לי. אבל כאילו אם אני אתלבש ככה, אף אחד לא יחשוב שאני שוטרת. כולם יחשבו שאני עובדת במועדון חשפנות. אז לא, תודה רבה, אני שוטרת, אני במשמרת שלי. ויש לי 1400 דולר, וזה מספיק כדי לקנות ארון בגדים? זה ארון בגדים? כן, זה באמת ארון בגדים. כן, ממש במשרד שלי, אבל זה לא מפתיע אותי, אתם יודעים למה? כי יש לי מיטה במשרד. אז כמו שהבנתם, אנחנו באמת מעבירים במשרד שלנו די הרבה זמן, ווואלה, סתכלו, מצאנו חדר חדש. אז אפשר לקנות אוטו? ב-800 דולר, יאללה, קונים אותו. אז זה כאילו גראז'. ולאן אפשר לנסוע? אפשר להיכנס לאוטו שלי? לא! הם לא מכניסים אותי! טוב אנשים, כנראה שאני צריכה לחזור לעבודה. יאללה, משמרת חדשה! ברוכים הבאים, אלן, מה העניינים? Hello officer, קוראים לו מידו, הוא נראה בדיוק כמו בתמונה. מה עם המספר? מספר הוא קצת לא דומה למספר שלו, בכלל לא דומה האמת. מה יש לך בבגאז'? הבגאז' שלך ריק לגמרי. אבל מציעים לנו לבדוק את הכיסאות שלו, את המושבים שלו. כי יש מצב שהוא מנסה להבריח משהו, אז יאללה, חותכים אותו. הגב הוא ריק, המושב עצמו הוא מלא בכסף! וואו, ומה יש לך בשני? שום דבר? הוא כאילו ריק? או שגם כאן יש לך כסף? ומה זה? מה זה יש לו שם? זה בקבוק? תקשיב, מהמבט הראשון היית נראה די חמוד. כאילו, הוא לא נראה כמו פושע רציני, נכון? אבל מהמבט השני אתה הולך לכלא. כי ניסית להבריח כסף. וגם איזה בקבוק עם רעל. או מה זה היה לו שם? לא משנה, משהו לא חוקי. אז יאללה, מי עוד רוצה ללכת לכלא? היי, זה אותו ענק, זה הגבר הזה. פעם כבר ראינו אותו, והוא ניסה להרוג אותי. אז מה, גם עכשיו אתה תהיה בעייתי? גם היום אתה תעשה לי בעיות? בינתיים לא, בינתיים הכל בסדר, אבל יאללה, פותחים לו את הבגאז'. זה סתם קרטונים, כדור, לא משהו רציני. אז זאת אומרת שהפעם אתה באמת לא תנסה להרוג אותי? אחלה! אז לך הביתה, גוד ג'אב, תודה רבה. יאללה, זה הרלי קווין. אבל למה כתוב כאן שקוראים לה סלנה? אולי כי היא לא הרלי קווין אמיתית. אולי היא סתם מישהי שממש אוהבת קוספלי ועכשיו נוסעת לקומיקון, יכול להיות. טוב סלנה, את די דומה לתמונה שלך. מה עם האוטו? מה עם המספר? אחלה מספר יש לך, מה אני יכולה להגיד? אין לך שום בעיה איתו. בגאז'? רגע, אנחנו רואים שמאחורי אחד הקרטונים יש משהו אדום. אז יש לה שם פצצה? בואו נבדוק. יש לה שם רובה! מאמי, נשקים לא לוקחים לקוספלי. רגע! אבל רציתי לעצור אותה! יואו! בטעות לחצתי על לשחרר. אתם רואים איזו שוטרת לא אחראית אני היום? אז תקלו! אנחנו בתחנת משטרה ובסוף הסתבר שבאמת עצרנו אותה. אבל למה אנחנו עושים משפט ממש בתחנת משטרה? אז ראיתי שהבחורה הזאת מחזיקה נשק באוטו שלה. תראה, אגי, זה סתם צעצוע.
כאילו, על מי את מנסה לעבוד? אני שוטרת עם 1,000 שנות ניסיון. מה נראה לך, שאני לא מצליחה להבדיל בין צעצוע לנשק אמיתי? לא מאמי, הוא היה אמיתי, וזה לא חוקי. אבל שילמתי כדי לקנות אותו. מה אכפת לי? זה לא חוקי, את הולכת לכלא, יואו! ראיתם כמה שוטרים קפצו עליה? כאילו היא עבריינית הכי מסוכנת בעולם. או, ואת הסכינה הזה אני כן רוצה לאוסף שלי. וכן, צריכים לצפות בפרסומת. אז תראו, הוא הגיע אליי ואמר לי שליט בדרגה. אחלה, עכשיו יש לי מדים חדשים. יאללה, מדים חדשים, משמרת חדשה. ומי זה? מי זה? זה מישהי בשם אינגריט. טוב אינגריט. בואו נבדוק אותך, בואו נבדוק את האוטו שלך, בואו נבדוק את הבגז שלך ו... כאן יש לה רק דונצים, אחלה דונצים ואיזה בסה שאני לא יכולה להשאיר אותם אצלי כי הם נורא טעימים, אבל כנראה שאנחנו צריכים להחזיר לה אותן ולשחרר אותה הביתה. יאללה, סי הביתה. ומי זה? או, הלפ, תעזרי לי בבקשה. למה? למה את פונה אליי? למה את לא נוסעת לבית חולים? ואם אני לא חזקה בעזרה ראשונה, מה תעשי? תמותי כאילו? לא, היא לא רוצה למות, היא רוצה רק לרקוד. אבל תקשיבו, אם חס וחלילה יש לכם התקף לב, כאילו קורה, למה לא? אל תבקשו עזרה מאיזה בן אדם רנדומלי, שלא קשור לרפואה. סעו לבית חולים, תתקשרו לאמבולנס. ואל תפנו לאנשים סתם ברחוב, כי יש סיכוי לא קטן שאין להם שמץ של מושג מה הם עושים, והם פשוט יהרגו אתכם בטעות. בסה. או, וקיבלנו ערכה לתיקון רכב. אז מה, עכשיו אני גם מוסכניקית? לא רק שוטרת, לא רק רופאה, אלא גם מוסכניקית. כיף. ויש לי $1,600, וזאת אומרת שאנחנו יכולים להמשיך לרכוש דברים. יאללה, קונים גם רצפה. $400. אחלה, קנינו פרקט. וואו, עכשיו זה נראה הרבה יותר רציני. את שאר הכסף אנחנו... לא, רציתי להגיד שמוסיפים לאוטו, וזה באמת מה שעשינו, אבל לא רציתי לשדרג אותו. טוב, בעוד $100 נוכל לראות את האוטו החדש שלנו, אבל בינתיים צריכים לחזור לעבודה. יאללה, מי רוצה לעבוד עליי? אתה? אתה רוצה לעבוד עליי? או, יש לי בעיה עם האוטו. כבר הבנתי את זה, כן ראיתי שיש כאן קצת אשן. טוב, המספר שלך הוא בסדר גמור. מה עם התמונה? התמונה גם לא מזויפת. כלומר, זה התמונה שלו. הבגאז' ריק לגמרי, ואתה רוצה שאני אעזור לך לתקן את האוטו, כן? אבל נראה לך שיש לי מושג מה צריך לעשות? כן, קיבלנו ערכה, אבל מה עושים עם זה? תמזגו את הנוזל פנימה, זה שמן? רוב הסיכויים שכן, כי ראיתם, הוא היה צהוב. טוב, אז תיקנתי לך את האוטו, שלם לי 500 שקל. 500 שקל אמרתי לך, למה אתה לא משלם לי? אז מה, אנחנו כאילו לא רוצים להוציא שטרות מהארנק? אז לך לכלא, מה סתם עזרתי לך? יאללה, תצטרף לשאר הפושעים. והמשחק שוב פעם לא נותן לי לעצור אותו. טוב, אין בעיה, אתה יכול ללכת. איזה בסה שלא הצלחתי להכניס אותו לכלא. חסר לנו אנשים כמוהו, כלומר אנשים שהם לא פושעים. או, תראו, כתבו לנו שבקרוב אנחנו הולכים לקבל רובה. אחלה! אז יאללה, המשמרת הבאה, וזאת מסעית. או, הלפ! מה אתה הולך לעשות? אתה הולך פשוט לברוח, ואתה רוצה שאני אחבל לך את המסעית? אז שתשרף, תכלס לא ממש אכפת לי. העיקר שהיא לא תתפוצץ לי כאן במשמרת. טוב, הבנתי, אנחנו חייבים לעזור לו. איזה כיף שיש לי צינור, איזה כיף שיש לי מים. או, איזה כיף שאנחנו לא ממש מצליחים לכבות את האש. תכלי, זה לא ממש כיף. טוב, בסדר, בסדר. נשאר לי פה רק קצת על הגג, וזהו. אתה יכול לחזור, כן, לחזור למסעית שלך, ולא לקפוץ. פשוט להיכנס ולנסוע הביתה. תפסיק לקפוץ. חבל שאני לא יכולה לעצור אותו. יאללה, עוד אחד. זה מישהי שקוראים לה אנט. טוב, אנט. רואים שיש לך תמונה יפה ברישיון. זה באמת המספר שלך. מה עם הבגאז'? אני מאוד מקווה שאין לך שם פצצות. ובאמת אין לה שם שום דבר מיוחד. כלומר, הכל תקין. יאללה, תחזירי הביתה. כל הכבוד לך. כל הכבוד לך שלא ניסית להרוג אותי. אלן, מה העניינים? קיליאן. היה לנו כבר לקוח בשם קיליאן. מה עם הבגאז' שלך? בואו נראה, יש לו שם דינמיט. וכדי שלא נתפוצץ פה ביחד, אני צריכה לחתוך את הכבלים האלו, זהו. עכשיו הכל תקין. חוץ מזה שיש לו דינמיט בבגאז'. תקשיב, אתה הולך לכלא, כן. שמנו עליו אזיקים. ושלחנו אותו לבית סוהר עד שימות. כי הוא מחבל. אני מאוד מקווה שלא הולכים לשחרר אותו. יאללה, ומי זה? מישהו בשם לנדון. טוב לנדון, מה קורה? מה העניינים? מה אתה תספר לי? שהאוטו שלך נראה בסדר גמור, שאתה נראה בסדר גמור, שיש לך סתם כלים? כן, קרטונים, מברגים.
טוב מאמי, לך ביתה, אני לא צריכה אותך כאן. ומי יהיה הבא בתור? או, ראינו מישהי דומה היום. טוב, את גם נראית בסדר גמור, זה בדיוק המספר של הרכב שלך, ואני מאוד מקווה שעכשיו אחרי שאני אפתח את המסעית שלה, אף אחד לא הולך לקפוץ עליי ואף אחד לא ינסה להרוג אותי. אמרתי לכם, הייתה לי תחושה כזאת. הייתה לי תחושה שזה לא סתם בחורה רגילה, בחורה חמודה שפשוט נוסעת הביתה במסעית. זהו, headshot. שלחנו אותו לבית קברות. מקווה שתהנה שם. ויש לי עוד 1,850 דולר, אז יאללה, קונים גם את הארון הזה. כן, ב-850 כמה הוא עלה לי שם? לא, הוא עלה לנו 1,000. ו-850 זה מה שנשאר לנו, יאללה. אז קונים חצי מהארון הזה, ארון כלים, ונשאר לי לאסוף רק עוד 650 דולר. אז חוזרים לעבוד, ואת המשמרת של היום אנחנו עושים בכביש. אז אנחנו צריכים לבדוק מהירות, וזה היה בסדר גמור. מותר להם לנסוע במהירות של 45. אוקיי, בסדר, אז אתה גם בסדר גמור, זה נהג מונית, יש לו פה מהירות של 44, ומה איתך? 45, סבבה, ומה זה האוטו הזה? זה של בטמן, רגע, אני צריכה לעצור אותך! יו, אבל למה עשינו תאונת דרכים איתו? זה כאילו, זה לא היה ממש חכם מצידי. טוב, בסדר, לא הספקנו למדוד את המהירות. מה עם המסעית 42 ומי זה? זה מישהו במהירות של 55, שזה לא מתאים לנו בכלל. אז עצרנו את בטמן. כן, ראיתם שזה היה בטמוביל, נכון? וגם עצרנו את האוטו השני הזה. או יותר נכון, פשוט טיעפנו אותו מהכביש. אבל תכלס, זה לא הפריע לנו לבצע את המשימה. כי לא נתנו לו להמשיך לנסוע במהירות כל כך גבוהה, נכון? יאללה, אתם מוזמנים להיכנס. שיהיה לך יום מקסים, שיהיה לך גם יום מקסים, בתנאי שאתה לא תרצה להרוג אותי, כי אם כן תרצה להרוג אותי למשל עכשיו, לא, אין לו שום דבר בבגאז'. כלומר, אין לו שם פצצות ונשקים ומחבלים, ועוד איזה משהו שירצה להרוג אותי, אז זה אומר שאתה אחלה גבר ושאתה יכול לחזור הביתה ושאני לא הולכת לעצור אותך, וזה נהג מונית, כן? פעם היינו צריכים לעצור אותו, אתם זוכרים? תקשיב, אתה ממש דומה לפושע הזה שגנב בובה לאחותו. אבל אתה עד עכשיו נראה בסדר גמור, מה עם הבגאז'? יש לו שם מישהי! הוא חטף אותה! אולי זה האקסיט שלו, אולי זה פשוט בת זוג שלו, אולי זה אחותו שהוא גנב ממנה בובה. אבל כנראה שאנחנו צריכים לשחרר אותה, יאללה מאמי. את יכולה לחזור הביתה, תראו, היא רוקדת ובורחת. אבל אתה הולך לכלא, כן? אתה מצטרף לשאר הפושעים. אנחנו לא צריכים אנשים כמוך בעיר. וקיבלנו רובה! אז מה אנחנו הולכים לעשות איתו? בואו נראה. וואו, איזה אוטו גדול יש לה. אז קוראים לך מיליסנט. טוב מיליסנט. מה עם המספר? אחלה מספר, הכל בסדר איתו. הוא תואם. מה עם הבגאז'? יש לה שם פירות, מחבת, קרטון ועוד וואו! יש לה שם סמים. סליחה מאמי, אבל זה לא חוקי. ביי פור, מה? היא אומרת לי ביי ובורחת? נראה לך? אז תראי מה אני הולכת לעשות עכשיו. הנה, יורים לה בגלגלים ועוצרים אותה. יואו, איזה שוט נפלא. וזאת באמת סיבה לרקוד. הנה, אתם רואים איזו מקצוענית אני? אין כמוני, השוטרת הכי מסוכנת שבעולם. ואגב, יש לי כבר מספיק כסף כדי לסיים עם הארון הזה. לא, אין לי מספיק, יש לי רק 500 דולר. ונשאר לנו לאסוף עוד 150. ורק אז נוכל לקנות את הארון הזה. אבל נעשה את זה כבר בפרק הבא. ועכשיו אנחנו צריכים לאמץ חיה שמרגישה לא טוב. חיה חולה. כן, סתכלו, כאן כתוב שהכלב הזה מרגיש על הפנים ושהוא זקוק בטיפול. אז יאללה, בואו ניקח אותו אלינו ונקרא לך, איך נקרא לו? טוסטר. כן, עד עכשיו לא היה לנו כלב בשם כזה. טוב, אני הולכת כי אני יודעת שהם מגיעים ממש מהר. אז טוסטר, אני כבר מחכה לך. הנה, אתה מוכן לבוא אליי? סתכלו, כאן כתוב שטוסטר looks bad, שטוסטר נראה לא טוב. הוא מקיא! עכשיו אני אקח אותך למרפאה, אל תבכה בבקשה, עכשיו אני אטפל בך. טוב, שב כאן בינתיים, הכל בסדר? כן, אני יודעת שלא הכל בסדר. אבל אל תדאג, הכל יהיה יותר טוב, אני הולכת לטפל בך. וואו, סתכלו מה אנחנו צריכים לקנות, מזרק לדם. אז אנחנו הולכים לעשות בדיקת דם? אימא לי, אני ממש מפחדת מדם. כאילו, אבל ממש. פעם אפילו התעלפתי בבדיקת דם. אבל למרות שאני ממש מפחדת מדם, אני בכל זאת הולכת לתרום אותו. כל פעם כשמזמינים אותי. אז הנה, זה מזרק, ניקח שניים כאלה. כי אנחנו לא יכולים להשתמש באותו המזרק פעמיים. זה לא בטיחותי מבחינת היגיינה. כתבו לנו שהרחפן
כבר הולך להביא לנו אותו? תביא אותו כמה שיותר מהר, הנה זה פה, זה פה, כן כן. Take everything. לקחנו הכל. וואו, זה באמת נראה כמו מזרק. זהו טוסטר, אני בא כדי לעזור לך. איך נפלת מהשולחן? מה אתה עושה פה? איך אני אעשה לך בדיקת דם אם אתה יושב מתחת לשולחן? אני יכולה להתכופף? אני לא יכולה להתכופף, אימאלה, טוב? נראה לי שכן, נראה לי שעכשיו אני אוכל לעשות לו את הבדיקה. לא, נתקעתי בשולחן, זה לא בסדר. האמת, כן הצלחנו לעשות לך בדיקת דם, אבל יו, אני רוצה לשים אותו על השולחן. עכשיו בעצם צריכים לשלוח את זה לבדיקה. אוקיי, שלחנו. מאמי, בוא אליי. שב כאן. איך אתה מרגיש? לא טוב, אני רואה שאתה מרגיש על הפנים. כתוב כאן שאין לך פצעים, זה טוב. עכשיו אנחנו צריכים לקנות לו תרופה כדי לטפל במחלה שלו, אבל אני לא יודעת במה הוא חולה. אולי כתוב לנו כאן מה קרה לו? כן. הוא פשוט הצטנן, אז זה לא משהו רציני. והתרופה שהולכת לטפל בו זה כדורים. זה בטח אקמול, אקמול לכלבים. אני לא יודעת אם יש דבר כזה בכלל. כי אני לא וטרינרית ואף פעם לא הייתי. למרות שאני ממש אוהבת בעלי חיים. זה הרחפן? אז איפה המשלוח שקיבלנו? זה זה? כן. אוקיי, לקחנו את הכדור. הנה, יש לי אותו פה ביד. קח אותו. אכלת? כן, כל הכבוד לך, גוד בוי. עכשיו אתה כבר לא חולה, כן? יאללה, בואו ניקח אותך לכלוב. בואו אני אראה לך איפה אתה הולך לגור. הנה, כאן המגרש שלך. כאן תוכל לטייל. זה כדור למשחק. כשתרגיש יותר טוב, אנחנו הולכים לשחק איתך. וזה יהיה הכלוב שלך. כן, ברוכים הבאים לבית החדש. אגב, אתה יכול לקחת את הצעצוע הזה, זה ממש מגניב. שומע? לא ממש אכפת לו. רציתי להגיד שהוא די רעב. בגלל זה הוא התחיל לאכול, אבל הוא לא ממש רעב. וגם לא ממש צמא. אבל רואים שהוא עצוב. טוסטר, למה אתה עצוב? למה אתה עצוב, מאמי? אולי כי אתה רוצה להתפנות? אולי. אז הנה, תטייל פה. אני לא הולכת להסתכל עליך. לא הולכת להסתכל עליך, אמרתי. כן, סיימת? סיימתי עם זה, כן. ועכשיו אני צריכה לנגב את זה. כן, גם אני חושבת שזה די לא הגיוני. אבל איך זה? בפעם שעברה כן היינו צריכים לנגב שלולית מהאדמה. כאילו, מהאדמה, לא מהרצפה. ועכשיו כבר לא צריכים לעשות את זה. טוב, מה יש לך? איך אתה מרגיש? אתה בכל זאת רוצה קצת לשתות? אז אני אשים לך מים, וחוזרת אליך ממש עוד מעט. אל תדאג, עכשיו אני הולכת למלא את הקערה שלך, זהו. וגם בואו נמלא לו את הקערה של האוכל, כדי שהוא לא יפחד להישאר בלי אוכל. נו טוסטר, מה קורה? מה קורה איתך? רוצה נשחק? רוצה נשחק בכדור? נו, אתה בא? כן, אתה בא לשחק איתי. הנה, זרקתי אותו לפח זבל. תביא לי אותו. כל הכבוד לך. אני יודעת שזה ממש משפר להם את מצב הרוח. תביא לי אותו שוב פעם. נו, אתה בא? כן, אתה בא. כל הכבוד לך. טוסטר, לצערי אני צריכה להחזיר אותך לכלוב שלך עכשיו. כי בטח יש עוד בעלי חיים שזקוקים בטיפול. אגב, מה עושים עם כל הקרטונים האלו? אם אני אמשיך לקבל פה משלוחים, זה אומר שהמגדל הזה מקרטונים יגדל ויגדל. ואין לי כבר מקום איפה לשים אותם. בטח יש איזה פח זבל, ובטח אנחנו יכולים לזרוק אותם. אבל לא ראיתי אותו. טוב, נבדוק את זה אחר כך. ומה עם בעלי חיים שרוצים להיות מאומצים? הנה, יש פה עוד מישהו. עוד כלב שמרגיש על הפנים, הוא חולה, חמוד, וקוראים לו שבלול. ואחרי שניקח אותו, נחזור למשרד ונאמץ גם חתול. שבלול, מה קורה לך? איו, אתה גם מקי. אל תדאג, הכל יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר, אני אקח אותך למרפאה. הנה, תעמוד כאן. יו, אתה גם מלוכלך, כן? מה קרה, אתה בנפט? איזה מסכן, מה עשו לך אנשים? יו, באמת. טוב, מאמי. אנחנו צריכים לעשות לך בדיקת דם. איפה המזרק שלי? הנה הוא פה. לא, זה לייזר. אז איפה המזרק? היו לי שניים כאלו אבל. יו, הייתי צריכה לקחת יותר מזרקים. טוב, אז אל תדאג, פשוט תעמוד כאן, ואל תקפוץ על הרצפה, אל תעשה לי פדיחות כמו שטוסטר עשה לי, ואני חוזרת לחנות, ושוב פעם קונה דברים שהולכים לעזור לי לטפל בבעלי חיים. אז ניקח 5 כאלו. ובואו ניקח גם כדורים. שיהיו, מה אתם אומרים? Add to cart. יאללה, סיימנו עם ההזמנה. עכשיו יהיו לנו הרבה תרופות, הרבה מזרקים. וכל הכבוד לך, כל הכבוד לך שלא קפצת על האדמה. איזה מסכן אתה.
טוב, עשינו לך בדיקת דם, ועכשיו כרגיל שולחים את זה למעבדה. זהו, נראה לי שכבר קיבלנו את התוצאות. עכשיו נבדוק במה חולה שבלול שלנו. שבי גם הצטנן. שזה די מוזר, כי כמו שאתם רואים עכשיו, קיץ. וקיץ זאת לא העונה הכי קרה, נכון? נכון. אבל אל תדאג, אני יודעת איך לטפל בך. אתה צריך פשוט לקחת תרופה. זהו, אני רואה שאתה כבר מרגיש הרבה יותר טוב. אגב, חשבתי שהוא מלוכלך, אבל לא. אז מה היה לך? בית חיה רטוב. בגלל זה הוא היה כזה מבריק. ואני רואה שהוא גם די רעב, וגם לא במצב רוח הכי טוב, אבל בפעם שעברה כשאימצתי שני כלבים ביחד, הם אשכרה הלכו מכות. הם כמעט הרגו אחד את השני. אז עכשיו אני קצת מפחדת לתת להם להכיר אחד את השני. שבי, מה אתה אומר? אתה אומר שאתה רעב, אז בואו נשים לך אוכל. אתה הולך לגור פה, והקערה שלך היא ריקה, אבל אין לנו אוכל! יואו! אני צריכה לקנות אותו! ניקח 5 קרטונים, כך שלא נשאר בלי אוכל, הולך? ואנחנו באמת צריכים לעשות משהו עם הקרטונים האלו. טוב, חכה לי שנייה! תסתכל מה הבאתי לך. הבאתי לך אוכל, הבאתי לך גם מים, ועכשיו אני הולכת לקחת אותך לכלוב שלך, כדי שתוכל לאכול, לנוח, לשתות אם אתה רוצה, וזה בסדר אם אני משאירה את האוכל שלך כאן? כאילו, הולך? יופי. אגב, מה מצב הרוח שלו? לא משהו. טוב, אני מקווה שאחרי שהוא ישחק עם העצם הזה, הוא ירגיש יותר טוב. כי אני צריכה ללכת. אני צריכה לאמץ עוד חיות. והפעם, כמו שאמרתי, זה יהיה חתול. כי בפרק הקודם בנינו מכון לחתולים. אז אתה בינתיים החתול היחידי שיש כאן. אוקיי, אז נקרא לך הגי וגי, הולך? הולך. נו הגי וגי, מה אתה אומר? מה אתה אומר? אתה אומר שאתה מרגיש לא טוב. אין בעיה, עכשיו נבדוק מה יש לך, עכשיו נבדוק מה קרה לך. אתה גם רטוב? תקשיבו, נראה לי שיש איזה באג בהגדרות הגרפיקה שלי. כי אין מצב שכל חיי היא רטובה לגמרי. אין שם גשם בחוץ, נכון? נו, איך את מרגישה? כי את בטח חתולה, לא כתוב כאן שאת נקבה, אבל נראה לי שהיא חתולה. למרות שקוראים לה הגי וגי. וכתוב לי שאני צריכה לשים לך תחבושת. אז הנה, שמים לך אותה, שמים לך כאן על הרגל. נו, מה את אומרת? עכשיו יותר טוב? טוב חגוש, בואו ניקח אותך הביתה. הנה, את כבר לא רטובה, את כבר לא מבריקה. אז כנראה שיש לנו פשוט אור כזה במרפאה. טוב, את יודעת איפה את הולכת לגור? את הולכת לגור כאן, אבל למה זה מסריח פה? אני מתנצלת, אני ממש מתנצלת. זה נשאר מהחתול הקודם שלנו, אבל אנחנו הולכים לנקות לך את זה. עכשיו כדי שלא תהיה רעבה, אנחנו נשים לך פה אוכל. ואם את רוצה לשתות, הנה, יש לך גם מים. תקשיבו, שוב פעם נראית כאילו נפלה בשמן. מבריקה לגמרי. טוב, מאמי, אני אשאיר אותך כאן, והולכת לבדוק מה שלום הכלבים שלי. מעניין, איך מרגישים שבי וטוס? מה קורה? מה יש לך? מה קרה? מה קרה לך? אתה שוב פעם מרגיש לא טוב? בואו ניקח אותך למרפאה! חשבתי שטיפלנו בך! זה מסכן אתה! נו, מה קרה לך? תעמוד כאן. הנה, יש לי פה כדורים. רוצה כדור? קח אותו. הוא עזר לך? לא, זה לא עזר לו! הוא עדיין מרגיש על הפנים! בואו שוב פעם נעשה בדיקת דם ונבדוק מה קרה לך! יאללה, שולחים את זה למעבדה! איזה מסכן! לא ידעתי שהמצב שלו יכול להיות עוד יותר גרוע! היא מלא! אני מאוד מקווה שהוא לא ימות! כי אם הוא ימות אני אכנס לדיכאון, 100%. אוקיי, מה יש לו? הוא שוב פעם מצטנן, ועכשיו צריכים לטפל בו בטיפות עיניים? מי מטפל בהצטננות בטיפות עיניים? זה לא הגיוני! טוב, הזמנו לך את זה! נביא לך את כל מה שאתה צריך, ואני מאוד מקווה שאתה לא תמות בלי טיפות עיניים! אני מאוד מקווה. ואני גם מאוד מקווה שהוא לא נפל מהשולחן, לא, הוא לא נפל. תקשיב, ואתה באמת מקיא בגלל שאין לך טיפות עיניים? זה כאילו באמת הולך לעזור לך? נו, מה יש לך? מה קרה לך? עכשיו אתה רוצה לשחק בכדור, כן? טוב, אני מאוד מקווה שאתה לא תנסה למות פה שוב פעם. כי האמת, ממש הופתעתי מזה. כשחזרתי לבדוק מה קורה לו וראיתי שהוא מרגיש על הפנים, באמת הייתי בשוק. וכתוב שהוא ממש רוצה לשחק בכדור, אז יאללה, בואו נשחק קצת. בואו נשחק כדור. זה מה שרצית לעשות? כן! הנה, תביא אותו, תביא אותו, כל הכבוד לך. שוב פעם? ילד טוב, ילד טוב אתה! אתה יודע שאתה ילד מקסים? כן, אתה יודע את זה! טוב, מה נראה לכם? אולי כדאי לנו לתת להם הזדמנות להכיר אחד את השני? טוסטר, בוא אליי. הנה, אני שמה אותך כאן. זה שבלול, הוא ממש חמוד.
אני מקווה, ואני מאוד מקווה שהוא לא הולך להרביץ לך. למה אתה מסריח? מה קרה לך? נראה לי שהוא עשה קקי ומשום מה החליט לשכב עליו. איכס! אל תעשה את זה בבקשה, אני אקח אותך בידיים ויעביר אותך למקום אחר. באמת, מי עושה את זה? כן, אמרתי לכם, הנה. נו, מה קורה? מה שטוב זה שהם לא ניסו להרוג אחד את השני. זה באמת טוב. והאמת, אני כבר צריכה ללכת. טוסטר, מה קרה לך? גם אתה מרגיש לא טוב? אמא, לא. בואו ניקח אותו למרפאה. יו, מה קרה? הם כל הזמן חולים. באמת, כמה בדיקות דם אני יכולה לעשות לכם? שלחנו את זה למעבדה, ומקווה שכבר קיבלנו את התוצאות. והוא גם צריך שיביאו לו טיפות עיניים! אז למה לא הייתם יכולים להגיד לי את זה מההתחלה? הייתי מזמינה שני בקבוקים, טוב, הפעם נזמין חמישה. כדאי כבר! הבאתי לך טיפות עיניים. הבאתי כל מה שרצית. עכשיו הוא מרגיש טוב, ועכשיו הוא בטח רוצה שיחזיר אותו הביתה. טוב, אז בואו אני אשים אותך בכלוב שלך. הנה, זה העצם שלך. מה קרה? מה יש לך? למה אתה רץ בספירלה? טוב, בואו נעשה דבר כזה. נשאיר את כל החבר'ה האלו כאן, כי כולם עכשיו מרגישים בסדר גמור, כולם קיבלו טיפול, אוכל, צעצועים, ובפרק הבא אנחנו נצלם אותם, נפרסם ונעביר לבעלים חדשים. אז בינתיים תירשמו לערוץ, תצפו בסרטונים האלו, ונפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.